אנחנו רוצים לסיים את כף ב' ואת כף ג' אליה. מה ראינו פעם שעברה? שכשהקדוש ברוך הוא מדבר, אז ההבדל הוא שלא... אין בזה... אין בזה היעלמות, זאת אומרת, זה לא נעלם אחרי כמה זמן. אלא זה ממשיך להיות בעולם, כמו בעולם השם ברכה ניצב בשמיים. וזה לא נבדל ממנו עצמו. זה הוא עצמו. המשמע זה הוא עצמו. הוא כתב לנו בסוף פרק כף א', אך לגבי הקדוש בו אין שום צמצום והסתר ואלה מסתיר ומעלים לפניו וכחשיכה, כאורה, כרטיב גם חושך לא יחשיב ממך. משום שאין לצמצומים המלבושים דבר נפרד ממנו יתברך, אלא כעדן קמת לבשם מיני ובי, ישם הוא אלוקים, כמו שקודם הוא אומר, לכן קמי כולו קמי כלא חשיב ממש. כלומר, בדיבור האלוקי נמצא הקדוש ברוך הוא בעצמו, כי הוא מתלבש בו. וההבדל בין ההתלבשות של השם להתלבשות אצלנו, שאצלנו אפשר לבוא ולהגיד שההיעלמות של הדבר, שאני מעלים את ה... למשל, אמרנו, אני מדבר, אז המחשבה שלי לא... היא במידה מסוימת היא נכנסת בתוך הדיבור, מבחינה אחרת היא נעלמת. ואדרבה, ככל שבן אדם מדבר יותר, פחות יודעים מה הוא חושב. זה ממש יכול להיות שזה ייעלם עוד יותר. טוב, רק כשהתורה דיברה כלשון בני אדם, אז מישהו העיר לי על זה השבוע, הוא ראה את השיעור של שבוע שעבר, שבאמת כשכתוב דיברה תורה כלשון בני אדם, אז חז"ל מתכוונים למשהו אחר קצת. שהתורה צריכה לדבר בצורה שאנחנו נבין אותה. אם היא תדבר באיזה משלים שאנחנו לא נבין, אז מה יצא מזה? אבל כאן הוא מדגיש את זה עוד יותר, שרק שהתורה דיברה כלשון בני אדם, לא שתורה... שדיברה תורה כלשון בני אדם, אלא התורה דיברה כלשון בני אדם, זה כאילו אצלי זה נשמע יותר, עוד יותר, התורה לא מחפשת איזשהו, לפעול פה משהו, היא באמת רק רוצה שאני אבין, רק משל. בכל אופן, שדיברו של מקום נקרא בשם דיבור ממש, כי דיברו של אדם, לפי שבאמת כך הוא דרך ירידת והמשכת אחריות לתחתונים וצמצומים רבים ועצומים, מינים ומינים שונים. ניברות מהם ברואים רבים, מינים ומינים שונים. זאת אומרת, יש פה הנחת יסוד, שהסיבה שרואים פה ריבוי, זה בגלל הדיבור מתמשך. במחשבה הכל נכלל ברגע אחד. אני חושב שדיברנו על זה שבוע שבוע. במחשבה אני יכול, כשאני עכשיו הולך ללמד מישהו, אז כל מה שאני רציתי להגיד, הכל נכלל אצלי ברגע אחד. אני לא צריך, לא לוקח לי יותר משנייה אחת לחשוב על כל מה שכתוב כאן. כי זה הכל, עוד פעם, זה תלוי ברמת ההבנה, אבל כשההבנה היא טובה, אז אדם יכול מסכת שלמה, והגמרה הוא יכול לעבור עליה בשניות. אבל להסביר את זה ייקח המון המון זמן. אז מה קרה פה? שיש המון המון התפרטות בגלל ההיעלם. בגלל שהכוח של המחשבה נעלם, וזה מתחיל לצאת כדיבור, אז יש המון פרטים. הדיבור הוא המון המון מילים. המון. וכמו שאמרנו, לוקח לקדוש ברוך הוא 6,000 שנים להגיד את כל המחשבה שלו, שעלה לו כל העולם כולו במחשבה אחת. וזה מה שאמרנו, שהיה יכול לראות את העולם בדיבור אחד, במאמר אחד. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אבל, כיוון שהוא רוצה שאנחנו נקלוט את זה,
אז הוא אומר את זה. הוא לא חושב את זה, הוא רק אומר את זה. זו גם הסיבה שמה שאמרו, הזכרנו את זה שבוע שעבר, שהארי אמר שעכשיו הוא ישן 20 דקות או חצי שעה, ומשהו קלט בחצי שעה הזאת, הוא אמר, זה ייקח לי 70-80 שנה להסביר. מה? כן. באיזה יום בשבוע זה היה? זה היה בשבת. כי בשבת באמת אפשר לתפוס את כל המחשבה של הקדוש ברוך הוא. למה? כי בשבת הקדוש ברוך הוא לא בורא. מה זה אומר שהוא לא בורא? הוא יפסיק לדבר. אבל הוא ממשיך לחשוב. אז ככה אנחנו מסבירים ששבת זה הזמן שבו הדיבור מפסיק, הוא מפסיק להוציא, והוא חוזר למקור שלו, במחשבה. אז זה לא שמשהו מפסיק להתקיים. העולם, מה זה משנה, מה אכפת לי אם העולם הוא מהדיבור של הקדוש ברוך הוא, מהמחשבה של הקדוש ברוך הוא? מה זה משנה? מבחינת הקיום של העולם זה לא משנה שום דבר, זה אותו עולם. מה בכל זאת ההבדל? שאצלי בשבת, אם זה מהמחשבה, אז אני לא יכול לפעול את ההתפרטות של הפרטים פה. אני לא רוצה לפרט. אני רוצה לכלול. שבת זה עניין של לכלול. שבת ה... כן, שבו היא קלה. יש כמה הסברים לקלה. אז אחד הסברים זה שאני רוצה לכלול את הכל ביחד. כל מעשיך עשויים. כל מלאכתך עשויה. מה זה עשויה? זה לא אומר שהיא נעלמה. היא עשויה גם. היא התקללה, היא גמורה. אז ככה, בשבת אפשר לקלוט את זה במחשבה. אבל זה אותו עולם, רק שעכשיו שהוא אומר את זה בדיבור, אז היא יוצא עם כל הפרטים שלו. עד שיוכלו עכשיו, יש מה כל כך הרבה העלם, אז כל זה עם צמצומים והסתר פנים, עד שיוכלו להתאבות ולהיבעות. מה הצמצומים והסתר פנים פה? שלא רואים את המקור. לא יכולים לראות מאיפה הם באו. עד שיוכלו להתאבות ולהיבעות גם דברים טמאים וקליפות וסטרח, או לקבל חיותם מקומם מדבר השם, ורח פיו יתברך, בהסתר פנים וירידת המדרגות. הוא אומר, עד כדי כך זה יכול להיות ההסתר פה, שיכול להיברות כאן קליפה. מה זה דבר טמא? דבר טמא זה דבר שלא מכיר בכלל בשורש שלו, בקדושה. אז הוא טמא זה מת, זה כמו מת. הכוונה שאין לו, הוא לא רואה כבר את הקשר. אבל יש יותר מזה, יש גם קליפה. הקליפה זה יותר גרוע מאשר סתם טומאה. למה? כי הקליפה זה לא רק שהוא לא רואה, זה לא שהוא לא רואה, טוב, הוא לא רואה. הוא לא יודע איך הוא קשור לשם, הוא גם מסתיר לאחרים. שיש פה איזה יהודי נחמד שהוא דווקא כן מרגיש בפנים את הקשר שלו להשם, הוא יודע שהוא נברא מהשם, הבאה קליפה ומונעת ממנו לראות את זה. זאת אומרת, קליפה זה כמו, בדיוק, זה מעטפת. שזה יותר גרוע, שלא רק שהוא לא מרגיש, הוא גם גורם לאחרים לא להרגיש. אחר כך יש עוד יותר מזה, שזה נקרא סטרא אחרא. שסטרא אחרא זה לא רק שאני לא רואה, אלא אני גם מתנהג כאילו אין לי קשר. וסטרא אחרא. אז יש כאן שלוש רמות. טומאה זה שאני לא קשור, קליפה זה שלא רק שאני לא קשור, אני יכול לגרום לאחרים להרגיש שהם לא קשורים, וסטרא אחרא אני יכול לגרום להם גם להתנהג הפוך מהקשר המהותי שלהם לקדושה. ואז אלה הדברים הטמאים וקליפות וסטרא אחרא יכולים לקבל חיותם וקיומם מדבר השם. זה חוזר לשאלה הגדולה, האם יש רע בעולם? האם יש כזה דבר שנקרא רע? יש הרבה שמנסים ככה, באנגלית אומרים את ה-sugar coat, רוצים ככה לפזר סוכר על כן, על הסופגניה הזאת שנקראת עולם. הוא בעצמו אומר שאין. לא, להפך. אין רע יורד מלמעלה. אין רע יורד מלמה, אני מלמה. זה למה העולם הוא לבן למעלה. איזה, ידוע שזה מחלוקת גדולה. מה זה, מה זה? זה קוטר צפוני, זה לבן למעלה.
לא, הוא אומר שזה ה... כתב הצפרח. הקרח והשלג. אני נס במטוס, אני רואה את העולם לבן. זה נראה, לא הבנתי מה השאלה אם אין רע, לא הבנתי מה... יש רע. מה השאלה? תסביר את השאלה, לא הבנתי. יש שאלה, לא הגענו. השאלה זה, האם יש רע? האם יש רע כהיעדר טוב? מה, אם יש מציאות של רע? אה, אם יש מציאות של רע. לא, שלא יש מציאות של רע. למה לא? כי? כי זו מחלוקת גדולה. תן לי שתי צדדים. כי אתה לא יכול להבדיל, יראה לך חושך. אתה לא יודע, נגדיר אם חושך זה היעדר של אור, או שאם זה מציאות בפני עצמה. בסדר, זה אחד ההוכחות, אבל זה על החושך, איפה כתוב שרע גם. איפה כתוב של אור. יש לו רגע טוב, יש. למה שרע לא יהיה? למה? בגלל שמאיפה בא רע? הקדוש ברוך הוא יש לו רע. הוא מביא רע, מה בעיה? חמור מאוד. למה רע? מביא בחירה. כולו טוב. אז אתה בחרת, זה אתה עושה רע. מה זה לבחור בין הטוב ובין הרע? מעמיד שתי אופציות. בסדר, אז עוד פעם, עוד פעם, זו מחלוקת אדירה בכל המחשבה האנושית בכלל, ובמיוחד בחסידות. בחירה מי מייצר? בחור מייצר. פה רואים בהמשך שאין לו אינטרס בזה, אני לא כל כך מבין למה, הוא בהמשך אומר שבחור הוא לא רוצה את הבחירה משום מה, הוא זורק את זה כאילו מאחורה, הוא לא רוצה את זה. לא, זה משהו אחר, הוא לא רוצה. מה הוא אומר? הוא אומר שזו אחר. רגע, לא הגענו לשם. זה משהו אחר, כתוב שם. אה, אבל מה לה? האמת היא שהמשך של הפסוק הזה זה... כן, בסדר, בסדר. זה רוב האנשים לא יודעים, כי בתפילה שינו את זה. בתפילה אנחנו משנים את הפסוק. מה כתוב בתפילה? יוצר אור וברא חושך. אז מזה שיוצר... שיוצר אור ורואה חושך, אז כבר שמענו שחושך זה דבר אמיתי. אבל אז שואלים, אז מאיפה אתה יודע שיש רע? אז רוב האנשים לא יודעים שהפסוק בהמשך הוא לא מה שכתוב בתפילה. בתפילה כתוב, יוצר אור ורואה חושך, עושה שלום ורואה את הכל. וזה, ידנו את זה בתפילה. אלא שהפסוק במקורי זה עושה שלום ורואה רע. ככה כתוב בתנ"ך. למה זה לא סוגר את הדיון? זה לא סוגר. בורא רע, לא? ככה? בריאה זה עוד לא אומר שזה... אגב, זה שכתוב בורא חושך זה לא סתירה לזה שחושך הוא ידי רור. כי גם מציאות של ידי רור צריך לראות. אז עוד פעם, הנה, אז נתת, אתה הקשית ואתה מיד הפרחת. לא בעיה להפריך. לא, השאלה היא כשחותרים, אם יש רע, מה הכוונה אם יש רע? האם יוצא מהקדוש ברוך הוא רע, אם יש כזה דבר? האם הקדוש, כדי שיהיה בריאה של רע, הקדוש ברוך הוא צריך להיות שיהיה לו רע? מה, יכול להיות רע עם אינטרס של בחירה. אתה לא רוצה שתבחור בו, אבל יש לי אינטרס שיהיה לך בחירה, אז אני בורא רע בשביל שתפיק ממנו טוב. לא ממנו עצמו, או להפוך אותו, טוב, זו עוד נוסחה. איפה זה סותר את זה שיכול להיות שבשבוך הוא בורא רע בשביל שיהיה לך בחירה? זה שאתה הופך את הקדוש ברוך הוא לרע. מה? שיש לו בעצם שלו רע. הוא בעצם רע, ואני רוצה את זה בשביל הבחירה. הוא בעצם רע? זה לא הקדוש ברוך הוא, זה בלבול גמור. זה בלבול גמור כבר. שמה, שהקדוש ברוך הוא לברורה? לא, שהקדוש ברוך הוא רע. כולם, בסדר, הוא רוצה בחירה. זה החשבון שלו, אבל יש בחירה. אז בדיוק. הוא רוצה לך רע וטוב, בשביל שתבחור. הוא יכול לברור רע בשביל להביא טוב. אז התשובה רק יכול להיות שהוא מעל טוב ורע. זה גם בעייתי, כי אנחנו אומרים שהוא עצם הטוב. לא רוצה להגיד שהוא מעל טוב. למה לא? למה לא להגיד שהוא מעל זה? כי אז אני הופך אותו לרע. מעבר לרע לגמרי. מעבר לרע. טוב ורע. בסדר, אז עוד פעם, אז אין לו שום קשר, לא לזה ולא לזה. אז זה לא שאלה בכלל. אבל משהו קשור, זה משהו שיותר גבוה משניהם ויותר טוב. בכל אופן, הוא לא עונה פה על השאלה הזאת, רק רוצה להגיד שזו שאלה מאוד גדולה בכלל במחשבה היהודית, בכל המחשבה האנושית. ובין התלמידים של המגיד זו הייתה מחלוקת מאוד גדולה, שרוב התלמידים של המגיד אמרו שזה רק היעדר טוב, והאדמור זקן הוא בין היחידים שאמר שרע זה בריאה של הקדוש ברוך הוא. בסדר, ויש על זה הרבה מאוד מה להרחיב לכאן ולכאן. יש שהוא כאילו ברע, שזה רק בכאילו? הפוך, זה רק מדבר. לא שומע. לא למדתי אותי לשמוע. שזה רק נראה רע. רק נראה רע זה כמו להגיד שזה היעדר של אור. זה שקוראו לו חסיד הליטאי. כי הוא היעדר של טוב. זה באמת היעדר, זה באמת בקור, זה באמת הציל. בסדר, זה רק נראה רע. לא פעם, זה כבר בנאמר. לא, לא, לא.
שזה לא באמת רע, זה רק נראה ככה. מה זה נראה? שחסר לי לראות את הטוב. זה להגדיר שרע... בסדר, אבל זה לא כל כך... לא יודע למה... זה כמו שקר זה הדר של חום. נכון? בכל... כן. אבל אפשר להגיד שזה רק נראה קר. ככה אנשים היום מסבירים את זה, כמו שאמרת, עם חום, כאילו, שזה אין קור, יש רק היעדר חום. בסדר, היעדר תנועה. לא משנה, בכל אופן, אז עכשיו, בא ואומר, דברים טמאים, קליפות בסית רחה, זה לא בדיוק רע עדיין. זה רק דברים שהם לא מכירים את השם. סית רחה ושלוש קליפות, זה רע? לא יודע אם זה רע, זה טמא, זה טומאה. זה לא רע. אני לא יודע, הנה, כמו שהוא רצה להגיד מקודם, מה השם? הרב, אליה. הוא רב אחד. אליה, הוא רב, נו נראה. לא שומע. אליהו. אז כמו שאמרת מקודם, למה שדברים טמאים קליפות וסית רחה זה לא יהיה כמו רע, זה לא אותו הדבר. לא שזה השם באמת רוצה. למה הוא באמת רוצה את זה? כי כאן הוא נותן לך את האפשרות להתגבר עליהם. הם לא רעים בעצם. יש להם איזושהי בעיה, שהם לא מכירים את הבורא. בעצם זה מה שהעצם שלו זה ככה, זה לא איזה תכונה חיצונית. כשאתה בוחר במשהו, אתה בוחר ברע. זה לא תכונה חיצונית. בשלטים שתהיית, הרי הטוב הוא בעצם, זה חייב להעמיד כנגדו רע בעצם. אחרת אין כוחות, כן? מי אמר? אחרת איזה בחירה זה? מי אמר שיש לך טוב בעצם? אולי אתה לא בוחר בטוב בעצם? אז מה יש בעצם? לא, יכול להיות שלך אין בחירה בטוב בעצם. והטוב שלך הוא תמיד טוב יחסי. הוא תמיד טוב חיצוני. זאת אומרת, אסביר ככה. כשאתה בוחר את הטוב, אתה בוחר באיזושהי תכונה מסוימת. אתה לא רואה את הטוב בעצם. אתה לא רואה את העצם שנקרא טוב. אתה רק רואה הדברים שיש בהם טוב. משויכים לטוב, מה? לא משויכים, שיש להם תכונה טובה. בסדר, תכונה. תכונה זה לא עצם. כן, אוקיי. אוקיי, יש תארים ויש עצם. אז זה תכון להיות שאתה בוחר רק בתארים, שזה חיצוני. זה לא אומר שאתה בוחר בטוב בעצם. וגם ברע, מה שהסברנו עכשיו, שאתה רק דוחה את הדבר שהוא לא מחובר להשם. זה לא אומר שהוא רע. איך אומר את זה הזוהר? שגם פנינה וגם היצר רע, לשם שמיים התכוונו. זאת אומרת, יש להם תפקיד, מבין את המשפט הזה? זה בא לי גם, לא רק זאת. בסדר. כן, אוקיי, נו. אז המשפט הזה בא ואומר שיש להם, יש להם שימוש טוב. כי הוא פה בשביל הצעק. שם בגלל שהוא, למה יצר לנו נוצר? בשביל לייצר לנו בחירה. הוא בחייתו, הוא מקבל מצוות. לא הבנתי, מה לא בסדר מה שאמרתי? לא הבנתי. לא, אז אני אומר שזה לא רע בעצם, מה הכוונה? בגלל שיצר הרע... היצר מציע לך רע בעצם באמת. לא. הוא מה שמציע לך, הוא מציע לך רע בעצם. לא, אבל הוא עצמו לא. הוא עצמו לא רע בעצם. בסדר, יופי. מה הוא מציע לך? אבל על זה דיברתי. לא דיברתי על מה הוא מציע. לא. אמרתי, הוא... אז עוד פעם, אני לא יודע מה זה רע בעצם, לא מכיר כזה דבר. יכול להיות שיש, לא מכיר. מה זה רע בעצם? לא יודע, מה זה יהיה רע בעצם? מה אתה מחפש משהו שיהיה בעצם? עצם, שהעצם שלו זה ככה, לא שהוא מגלה איזושהי תכונה רעה, אלא שהוא עצמו כולו רע. מה זה אומר הדבר הזה? דבר שיש לו עצם, זה כמו לבוא ולהגיד שהקדוש ברוך הוא, כי רק הקדוש ברוך הוא עצם אמיתי, אז הקדוש ברוך הוא יש בו רע. עכשיו זה כבר בעיה, כי הכנסתי בו גם טוב וגם רע. כבר עשיתי בו איזה פיצול, שזה גם בעייתי בפני עצמו. יש המון בעיות ברגע שאני נכנס למילה כמו עצם. זאת אומרת שאין דבר שהוא עצם, חוץ מהקדוש ברוך הוא. נכון, וכשאני אומר שהקדוש ברוך הוא טוב, אני מתכוון שהוא טוב בעצם. שזה, אז עכשיו כבר לא השארתי מקום לעוד משהו. עכשיו גם זה יהיה שאלה. הרמב״ם, מה הוא אומר שהקדוש ברוך הוא? הוא לא אומר שהוא טוב בעצם, הוא אומר משהו אחר, הוא משתמש במילה אחרת, ולכן... כל המקובלים יצאו נגדו, הוא אומר שהוא שכל. איך אתה יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא ככה או ככה? מה זאת אומרת? אז לכן שרפו את הספרים שלו, מה זאת אומרת? אתה אומר שהקדוש ברוך הוא זה ככה? איזה מין דבר זה? הטוב עוד הסכימו איכשהו לקבל. קצת יותר. אבל עוד יותר טוב מזה הם היו אומרים שהקדוש ברוך הוא זה אור אין סוף. מה זה אור אין סוף? גילוי של אין סוף. אין סוף אני מוכן, מה זה אין סוף? אין לי הגדרה. נשארתי בלי הגדרות. אז זה טוב, זה בסדר. עכשיו זה באמת קושייה על הרמב״ם דרך אגב. כי הרמב״ם רוצה לבוא ולהגיד,
רוצה לבוא ולהגיד שהקדוש ברוך הוא לא שום דבר שאני יכול לתאר אותו. אז איך אתה החלטת שהוא שכל? מה זה? שכתוב וחרב השם, איזה יש לקדוש ברוך הוא? לא, זה... זה בשביל להבין. זה פעולה, זה פעולה של השם. איך אני נודע? על שם פעולותיי, זה מדרש במדרש רבה. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא שכל, לא מתכוון. הוא מתכוון שאדרבה, שאני עכשיו הולך ללמוד מהתכונות של השכל, מה זה השם? לא, מה עכשיו זה שכל גדול כאילו? כן, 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 כן. מה זאת אומרת, ככה הרמב"ם מסביר. בסדר, סתכלי. אפשר להגיד שהוא מתכוון, זה משל, כמו שהשכל זה משהו שהוא מנהיג את הכל ואתה לא רואה אותו. כן. זה יותר משל. בסדר, הוא לא התכוון למשל, זה הבעיה, שהוא הרבה תכונות, הוא מוציא מהשכל, הוא אומר, ככה זה הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, אז אלה, שלושת אלה... תכונות זה משל. תכונות זה בסדר גמור, אין בעיה, אבל שאתה אומר... בתכונות של השכל זה כל משל על השם. שאתה אומר שהוא המדע, הוא הידוע, הוא הדעה, אז אתה לא יכול לבוא ולהגיד לי, זה רק תכונה. אתה אומר, זה הוא, ככה. אם אתה אומר, הוא, זה רק אומר, זה לא אומר שהוא שכל, זה אומר שהשכל שלך זה כולו השם. הוא המדע. זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר שזה ככה, וככה הבינו אותו. אחרי זה תקנו את זה המקובלים, באיזושהי צורה, לא המקובלים, אחרי זה, דמור, הבעל שם טוב תיקן את זה קצת, כדי שאפשר יהיה לסבול את זה גם בקבלה. אפשר להגיד שכל המדע... אבל זה לא הנושא, זה לא הנושא, בסדר, זה לא הנושא. זה פשוט לא הנושא, אז חבל על הזמן שלנו עכשיו. ולכן נקרא אלוקים אחרים. למה הוא נקרא אלוקים אחרים? כל ההסתר פנים הזה, שהשם מסתיר את עצמו, בתוך הסטרחה, בתוך הקליפה, כל זה. למה קוראים לזה אלוקים אחרים? מפני שניקתם וחיותם אינם מבחינת פנים. אחרים זה מישון, אנשים שומעים אחרים, שומעים שיש, מה, יש אלוקים אחר? ככה הם שומעים את זה. זה בעיה המילה הזאת. כשאני שומע אלוקים אחרים, אז בן אדם רגיל הוא שומע, יש אלוקים אחד ויש אחרי זה אלוקים אחרים. אז יש הרבה אלוקים. יש גם פסוק. יש הרבה, כן. אלוקי הימים אלילים, כן. שהם שומעים מסע. כן. ואני ראיתי פעם... אבל זה לא מפריע לי. למה לא? כי זה אלוקי העמים, הם המציאו משהו. בסדר, אבל אני, כשאני אומר שיש אלוקים אחרים, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. לא אומר אלוקי העמים אחרים על פניי. אומר אלוקים אחרים. אז מה, יש אלוקים אחרים? יש, חוץ ממך, יש פה עוד מישהו שאני יכול לעבוד אותו? אז אומר, לא, לא זאת הכוונה. כשאומרים את המילה אחרים, הכוונה היא שאינה מבחינת פנים, אלא מבחינת אחוריים דקדושה. אחרים, הכוונה אחור. מה המשל פה? פירוש, אחוריים כאדם נותן דבר לסונו שלא ברצונו, שמשליחו לו כלאחר כתפו. יש פה שני דברים שקורים במשל הזה. אחד הדברים זה שזה לא כרצונו. הוא היה מעדיף שלא יהיו דברים שיעלימו עליו. כן? עכשיו אתה אוכל אוכל, אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא באוכל? לא מרגיש. מה האוכל? מה לעשות? האוכל הוא מעלים על השם. לא רואים את דבר השם בפנים. לא רואה, אני לא מרגיש, לא יודע. אז קודם כל זה מעלים. זה דבר ראשון. זה שהוא לא, הוא היה מעדיף שכשאני אוכל את האוכל, מה אני אראה? את דבר השם שנמצא בפנים. זה מה שהוא היה מעדיף. אבל העולם לא יכול להתקיים ככה. אז לכן הוא סידר את העולם ככה שבחזר, אפשר יהיה... לא להרגיש אותו בתוך כל דבר. זה נקרא שהוא נעלם שם. אבל זה לא כל כך נורא. יש עוד דרגה כאן, שהוא שדה בתר כתפוי, כשהוא זורק את זה מאחוריו, אז זה בדיוק מה שאמרנו, שאותו אחד שהוא חי ככה, זה לא שהוא לא רואה את הקדוש ברוך, זה לא שלא רואים את הקדוש ברוך במאכל, אלא גם כשאני אסביר לו, שלא יכול להיות שהמאכל הזה הוא משהו מנותק מהשם, הוא יגיד, אבל אני לא רואה את זה. זאת אומרת, הוא לא מרגיש שיש שום רצון אלוקי בעולם, הוא לא מרגיש כלום. הוא מרגיש כאילו יש רק את הרצון שלי, אין רצון אחר פה. אבל בוא נגיד, הייתי במקום אחר, לבעל הטענה שכתוב, שבוא נגיד מי שעובד עבודה זרה, בוא נגיד נחשוב רגע על הנצרות, וזה כן, בוא נגיד, אתה רואה שזה משפר לו את המידות, שהוא נהיה בן אדם יותר טוב. שואלים איך זה יכול להיות.
אז אומרים שזה האחוריים והאחוריים של ה... שבעצם זה שזה איזשהו כאילו צירון מקולקל כזה שדרכו הוא כן יכול באיזשהו מובן מאוד רחוק לראות איזה משהו כזה. אז דיברנו על זה כבר בהקשר של ההבדל בין הנצרות לבין האסלאם. שהנצרות היא כן מקבלת את התורה. היא לא חושבת שהתורה לא נכונה. היא רק טוענת שהברית, לא התורה, אלא הברית שהייתה בין עם ישראל הקדוש ברוך הוא, אנחנו הפרנו אותה, ולכן צריך ברית חדשה. האסלאם הוא דוחה את כל התורה. הוא אומר, כל התורה זה פיברוק. אז הנוצרי, בגלל שהוא עדיין קשור לתורה, זה באמת קוראים לזה סוג של אחוריים כזה, אבל אי אפשר להגיד על התורה באמת אחוריים, אלא זה פשוט, בגלל שהוא לא קשור לעם ישראל, זה פועל עליו פחות. אז אתה רואה שאין לו איזון. אז מה אנחנו רואים? שהנוצרי הוא באמת רוצה חסד, אבל אין לו שום איזון בזה, הוא לא מבין. זאת אומרת, בסופו של דבר הוא ימציא איזשהו דבר כזה, שצריך לגמרי להיות חננה גמורה. הוא גם לא מצליח לעשות את זה. והוא ודאי שלא עושה את זה. הוא אומר, אתה תעשה את זה, אתה יהודי, אתה תקוע עם זה. אני לא ברמה שלך, זה בעיה שלך. הם אומרים שאני לא ברמה שלך? כן, כן. אבל הם אומרים שאנחנו... זה אחד ההסברים למה היה כל כך הרבה רדיפות של היהודים. למה הם כל כך עדפו והרגו יהודים. כי אמרו, זה התפקיד שלכם. להיות חננות, זהו. אבל האסלאם מעולם לא קיבל את התורה. הוא דחה אותה על הסף. ממילא הוא לא עבר שום עידון, כלום. אז הם לא מקבלים שום ניצוץ של... שום דבר אין להם. מה? יש להם דפוק. כן, יש להם ממש הפוך מניצוץ. יש להם רק חושך. כי זה יותר גרוע. נגיד, בסין אף אחד לא דחה אף פעם את התורה. לא ישבו מועצת החכמים של קונפושיוס ואמרו, התורה זה שטויות. לא היה כזה דבר. אז אתה מבין להם היום תורה, אז הם קוראים ואומרים, יש פה חוכמה, יש פה זה, אני יכול ללמוד משהו. אבל באסלאם יש כזו שנאה תאומית לתורה, שלא יכולים לקבל שום דבר. אז הם אפילו לא בתר כתפוי, אפילו לא... לא. עכשיו, עוד פעם, זה נורא חשוב ההבדל הזה. שזה בתר כתפוי מבחינת מי שמקבל, הוא לא רואה שום רצון אלוקי בבריאה. הוא לא רואה כלום. מה שהם רוצים מהעולם? כלום. מה זה בתר כתפוי? שאני נותן לכלב, זה הכל דימוי של מאכילים כלב. אז אני זורק אותו ככה. הכלב, אם, מה שנקרא, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. ברגע שאני דואג לחיה, אז היא נקשרת אליי. למה אני אזורק מאחורי? כי אני לא רוצה קשר איתו בכלל. בגלל זה ביטלו את המצוות. כן, אין רצון. אין רצון שם. מה השם רוצה מהעולם, באופן כללי אני לא יודע מה הוא רוצה. אז זה בנצרות זה עוד הדין, כי בכל זאת יש שם שהוא מקבל. זה לא עד כדי כך. אבל בשאר העולם, יש כזה, זה נקרא אלוקים אחרים, שמה השם רוצה מהעולם, הוא לא רוצה כלום. למה? כי מעולם לא יכיל אותי בכלל. אני בחיים לא ראיתי אותו נותן לי משהו. אם אני רואה מישהו שנותן לי, אז אני מתחיל לחשוב, אז מה הוא רוצה? למה הוא נותן לי? זה דבר טבעי. דרך אגב, זה אחת הסיבות שכשבן אדם רע לו, אז מה, בן אדם נורמלי, יש אנשים שזה לא קורה להם, אבל רוב האנשים הנורמליים בעולם, אם רע להם, מה הדבר הראשון שהם חושבים? עשיתי משהו לא בסדר. כי למה הפסיק לתת לי? כי הוא מרגיש שיש איזשהו קשר. אבל יש אחד כזה, שגם כשרע לו, אז הוא לא חושב שמשהו הוא עשה לו בסדר. לא קשור. אני בסדר. מה זה קשור? איזה תמונת עולם? זה ממש תמונת עולם אתאיסטית. זאת אומרת שמה לעשות? יש פה מקרים. לפעמים תרגיש טוב, לפעמים תרגיש רע, לפעמים יעשו לך כך, לפעמים יעשו לך כך. אין זה שום קשר לשום דבר. לא לומד מזה שום דבר. למה זה נקרא קשיעורף? מי אומר שזה קשיעורף? כאן אומרים בטח, נו קשיעורף. למה זה קשורף? ותתה להם את חמשנה קשורף, אני אומר, צדיק, ואנחנו ולא חותנו, אבל אנחנו ואבותינו חותנו, אז אני לא מאשים את עצמי, אני מאשים את עצמי. לא, אין שם הכוונה שאני לא מאשים את עצמי. אז מה זה, מה הכוונה שם? יש כזה דבר. יש כזה דבר. אבל אנחנו ואבותינו חותנו, הפוך. אז אנחנו כן מתדרפים. אנחנו לגמרי מודים בזה, לכן קוראים לזה וידוי.
להפך, אנחנו מאוד מרגישים. נכון, כן, שם אתה יכול. בסדר? מה, למה הקטע של אבותינו? כן, לא, פסיק לסמכות. היה אחד שיכול להגיד כזה דבר, ואנחנו לא אומרים ככה. כן. אבל אנחנו ואבותינו כן חתנו. כן, חתנו, בסוף אתה חוזרים על זה, כן. כן. זה עיקר ה... למה מצרפים את... אם אדם עושה בידוי, מה לא להכניס את אבותינו? זה עוד עניין, זה עוד עניין. למה מצרפים את אבותינו? ולמות הוא, איך כתוב, למה בנים על אבות? כי עדיין לא זכינו לדרגה ש... כל אחד ימות בחטאו. אצלנו זה עוד מסובך. בכל אופן. אז זה נקרא אלוקים אחרים. אלוקים אחרים זה אומר שיש פה אחוריים, שהשם נותן באחוריים. עכשיו מה קורה? שמי שמרגיש אלוקים אחרים, זה לא שיש אלוקים אחרים. כאילו שזה מישהו אחר שהוא אלוקים. הוא נהיה אלוקים. זה הנקודה הכי חשובה פה. שמי שלא מרגיש שיש רצון השם בעולם, שהשם רוצה ממני משהו עכשיו, ברגע הזה, אז הוא חי בזה שהוא רוצה משהו. אני רוצה, אני אלוקים. אני המלך. זה ככה, זה התחושה. זה או אני או אתה, איך אומר הקדוש ברוך הוא? מי שיש לו גאווה, מה מתכוון בגאווה? שהוא מרגיש את עצמו, יש, מרגיש את עצמו לאיזה משהו, אז אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. זהו אני או אתה, תחליט. כן, הרסינאי ירמו. כן. ופירוש אחריים, גדם נותן לסנאו, שלא ברצונו שמשכו לו כלאחר כתפו, כי מחזיר פנה ממנו מסינתו אותו, כך למעלה מבחינת פנים ופנימיות הרצון העליון, וחפצו אמיתי. למה הוא קורא לזה פה פנימיות הרצון העליון? כי יש גם חיצוניות הרצון העליון. מה זה חיצוניות הרצון העליון? אחד שעכשיו אוכל אוכל. אז הצ'ונט הזה קיים ברצונו של השם. אבל זה לא מגלה את פנימיות, מה ההבדל בין פנימיות לחיצוניות? שבפנימיות זה מצווה. כן? זה דעת וכתר? כן, אפשר להגיד. כן. שהחיצוניות זה יהיה הדעת והפנימיות זה יהיה הכתר. זה לא הפוך. אז מה זה אומר? שזה שאני מרגיש עכשיו שאני רוצה לאכול צ'ונט, מה זה? זה פנימיות או חיצוניות? זה חיצוניות. זה חיצוניות. למה זה חיצוניות הרצון שלו? כי הוא רוצה שיהיה את הדבר הזה, הוא רוצה שככה בן אדם יאכל, ככה אדם יתקיים. אבל מרגיש פה רצון. עכשיו, אם ישאלו אותי, אני לא נגד רצונו של השם, אז ישאלו וישאלו וישאלו, אני אגיע בסוף לזה שהשם רוצה שאני אוכל. איך אני יודע שהוא רוצה שאני אוכל? בגלל שראיתי שכשלא אוכלים מתים. אז אני יודע שהשם רוצה, אבל זה לא מצווה. הוא לא מצווה אותי, זה לא משהו פנימי. זה לא משהו... רק בשבת. אכלת בשבת, אתה רוצה להגיד. זה... כשאני אומר שמשהו חיצוני, אני מתכוון שאני לא יכול להכיר בזה את עצם הרצון שלו. מה באמת הוא רוצה? כי אני לא יודע, אולי הוא רוצה שאני אוכל את הבמבה, אולי הוא רוצה שאני אוכל את... לא יודע איזה הוא רוצה שאני אוכל. אין לי שם איזה דרך אמיתית להגדיר ככה או ככה. בפנימיות הרצון, זה כמו שאני מכיר מישהו לפני ולפנים, ואני יודע מה הוא באמת רוצה. גם לגבי האדם עצמו, רוב האנשים חיים בחיצוניות הרצון. מה זה חיצוניות הרצון? שגם הוא לא יודע אם הוא באמת רוצה צ'ונט, רוצה במבה. הוא לא יודע מה ההבדל. והוא צריך לחקור מה הוא באמת רוצה. מה זה אומר? שאנשים חיים את החיים שלהם, והם לא שואלים מה אני באמת רוצה. אני יודע שאני רוצה לחיות, אני רוצה שאני להיות בריא, אני רוצה בית, אני רוצה משפחה, אני רוצה. טוב, זה כללי, זה גנרי. פנימיות הרצון, זה בא ושואל מה אתה באמת רוצה, מה עצמי אצלך. שאם לא יהיה את זה, החיים לא שווים. האם אני יכול לענות על השאלה הזאת? קפה. אז אם הוא אומר כזה דבר, אז כן. אז עכשיו הוא צריך לענות איזה סוג של קפה. טוב. וחפצו האמיתי, אשר חפץ השם להשפיע חיות לכל הקרוב אליו מסתרא דקדושה. עכשיו זה אומר שזה גם אינדיבידואלי. פנימיות הרצון הוא אינדיבידואלי, חיצוניות הרצון הוא כללי, הוא גנרי. בסדר? עכשיו אנחנו נראה את זה הרבה עכשיו, את כל העבודה הזאת של פנימיות וחיצוניות. כי עכשיו, גם הפרק הבא, הרבה מאוד מתעסק
בשאלה מה זה פנימי ומה זה חיצוני. מה מקיף, מה פנימי. זה דרך אחרת להגיד את זה. אבל הסיטרא אחא והטומאה היא תועבת השם אשר שנא, ולא משפיע על החיות מפנימיות הרצון וחפצו האמיתי אשר חפץ בה. זאת אומרת, אז מישהו יבוא ויגיד, כמו שציטטנו מקודם, שפנינה ויצר רע והשטן התכוונו לזה שם שמיים. אז מישהו יבוא ויגיד, אז מה הבעיה לבחור במה שהם אומרים? הם מתכוונים לשם שמיים, מה רע? מה הבעיה? בא לי מישהו שבא לי לשם שמיים, ואומר... מה אתה חושב שיצר רע? לייצר בחירה. לא, זה לא... רגע. הוא בא ומציע לי משהו. נכון. רצון השם שהוא יהיה. ברור, משהו. כן, אז למה לא ללכת עליו? למה לא לבחור את זה? כן. מה קשור? לא. צריך רם. אז זה בדיוק ההבדל בין פנימיות לחיצוניות. זאת אומרת שבחיצוניות יכולים להציג לי כל מיני דברים שעל פניו אפשר לרצות אותם, באמת השם רוצה שהם יתקיימו, אבל הפנימיות של הרצון שלו זה, אני לא רוצה שתבחר בזה. לא, בסדר, זה פשוט, זה לא אמרתי מה זה מסובך. עכשיו קדימה, אני אומר שלפי זה יוצא חידוש, שבאמת הבחירה בעצמה היא לא רצון של הקדוש ברוך הוא אמיתי, רק איך אתם רוצים להגיע לשכר, חידוש גדול שהוא אומר פה. הוא לא דיבר פה על שכר בכלל. הוא דיבר ממש. הוא לא אמר מילה אחת על שכר. הוא לא מדבר פה בכלל על שכר. הוא לא, כן, כן, לא. הוא אומר, שלא רצונו, אז הוא שואל את עצמו, הוא שואל כביכול, אז למה עושה את זה? שלא ייתן להם כלום. מה, רק כדי להניש הראשים את הזכרתו לצדיקים. עוד לא הגענו שם, רגע, שנייה. עוד לא, אבל לא קראתי את זה, רק שנייה. אני שואל קודם כל מה זה פנימיות וחיצוניות, כן? אז אומר... את הגדר טוב, האם... אז אומר לי, הנה, יש פה גם מאכל לא כשר, זה נקרא יצר רע, כן? אבל השם רוצה את זה. יש הרבה אנשים שככה מסתכלים על העולם. באים ואומרים, אם השם לא היה רוצה את זה, אז למה זה קיים? כי הוא רוצה שאתה לא תוכל. בסדר, אז זה נקרא, אז פשוט הם נגדיר את זה, זה נקרא חיצוניות הרצון. אבל היא לא רק לבן אדם, בוא נגיד, להגיד לאישה, מתי בנך חוזר מבית הספר, כשאתה יודע שאין לה ילדים, כן? הרי יש במדרש שם, שפנינה אמרה ל... כן, אמרה לה, מתי הבן שלך חוזר מבית הספר, מה הכנת לילד לאכול? היא יודעת שאין לה ילדים, היא אומרת לה את זה חופן, נעצבן אותה, כדי שהיא תתפלל יותר חזק, כדי שיהיה לה ילדים. שהיא תבחר אחד משני דברים לעשות, או להתעצבן, או להתפלל. אז העניין הוא כזה... היא יכולה לבחור להתעצבן, הרי האישה הזאת עכשיו הקנית אותה. נכון. זה מציאות בעולם. לא, אז מה השם רוצה, שאני לא אגיב לזה? מה הרצון של האישה שעושה? לא הרצון שלה, אני עכשיו שואל מה השם רוצה ממני. אני שואל מה בתוך המציאות הזה השם באמת רוצה. האם הוא רוצה את החיצוניות שאני אתפעל מהחיצוניות, ואני עכשיו אענה לה? או האם הוא רוצה שאני אעבור על מידותיי ויבחר במשהו אחר, יותר פנימי. זה לא כזה פשוט. למה? לפעמים יש צורך לתקן גם דברים במציאות, לא רק אצלך, גם אצל אנשים אחרים. הוכח, תוכח את אמיתך. בסדר, אבל זה לא... כאילו, במילים יפות... גם זו אפשרות. זה גם אפשרות, אבל זה מה צריך להיות? שבאמת הוא יודע להוכיח, וזה את עמיתך, מי שעמך בתורה ומצוות. זה מה שקרה, כן, זה הרבה דברים, אבל בסדר, אין לי מחלוקת עם זה. רק זה ודאי לא להחזיר להקנתה, לא, כן, אני לא נעלב ממך. בן אדם שנעלב הוא לא יכול להוכיח, זה לא ילך. בסדר, אז זה כאילו יהיה להתפעל מהחיצוניות. להבין את הפנימיות זה לבוא ולהגיד, אבל השם רצה ממני משהו אחר על ידי המציאות הזאת. עוד פעם, המון אנשים מסתכלים על המציאות ואומרים, בגלל שזה קיים, סימן שהשם רוצה את זה. אבל לא, זה שזה קיים זה חיצוניות הרצון שלו, זה עוד לא החפץ הפנימי שלו. בסדר? כן, מה אתה אומר? פנימה רצתה רק דבר אחד, שהיא תתפלל. לא רצתה משהו אחר. אז אפילו יש פה שהיצר גם חושב ככה. כל מה שהוא מנסה לעשות, זה לדחוף אותנו לעשות טוב. איך אתה רואה את זה? אם אתה משווה את זה לפנינה, היא לא עשתה משהו אחר. היא לא עשתה את זה כי היא הייתה... כי היא רצה להגיז אותה. מה שאתה אומר שגם הוא רוצה רק את פנימיות הרצון. אבל הוא קיים מחיצוניות הרצון. אז למה אם אין שאלה אם היא עבדה לפי הרצון? שאלה נהדרת. כי למה היא תיפגע? זה התשובה. מה רצית זה משהו אחד? למה היא תיפגע? מה זאת אומרת? אבל לא הייתה דרך אחרת. לא משנה, מה זה פגעת? מה זה?
אבל לא היית דרך... אתה רוצה לסדר את החשמל ולא... אז מה אתה אומר? אז... אתה לסדר, התחשמלת, אין מה לעשות. אז זה רק בלי צמר, לא דום חבר, את חיים שהוא לא בצמר, ולא דום חבר, הוא יספייר. יספייר. אה, רצית ורצית, לא מעניין אותי, זה פייר, נגעת, נזרפת. יפה. קצת לזהר, אמר. זה מרוחך, זה יש גם גמור, אתה אומר ש... שהוא איחר להגיע, בגמור קצת, שהוא איחר להגיע, ואשתו ירד דמעה. אז רבי איזה אמר, תוציאו מיטתו, הוא מת. אז אותו בגמור שהוא באמת מת, יצא שגוגה והוא מת. למה? כי אשתו ירד דמעה, גברתי מה. אשתו ירד דמעה כי התגעגעה אליו, רצתה אותו, לכן אתה הורג אותו, עכשיו זה עוד יותר יהיה יותר גרוע. מה הרווחת? זה פשוט, תזמור לו חברו איזה פייר. פייר, סגרת הרבה שנשרפת. מה נגיד? עכשיו, אז למה באמת הוא עושה את החלק החיצוני הזה? עכשיו מגיע מה שאמרת, שלא ברצונו, רק כדי להניש את הרשעים וליתן שכר טוב לצדיקים, דה קפין לסיטרחה, וזה נקרא בחינת אחוריים לרצון העליון ברוך הוא. כלומר, כל הסיטרחה הזה, זה הכל האחוריים של הרצון העליון. מה, למה השם ברא את זה באמת? רק כדי שתתגבר על זה. זה הכל. זה כל הסיבה. עכשיו, כמובן שזה סיבה אחת. אף פעם לא כותבים את כל הסיבות במקום אחד. אז זה אחד הסיבות, זה שכר ועונש. מעל זה יש עוד הרבה הרבה סיבות. והנה רצון העליון... אתה יכול לתקן פה שנייה? כן. לא, אני אומר לך, יש פה... תחזים שיש... אולי זה מה שאתה אומר, אבל יכול יש פה שתי חלקים. זה שקדוש ברוך רוצה בחירה, לא מוכרח מפה, שהבחירה מצד עצמה היא הרצון הפנימי, היא לא רצון פנימי. הבחירה היא כן רצון פנימי. אבל המציאות שיוצרת את הבחירה, כאילו שמחמתה נוצר המצב של הבחירה, היא רצון חיצוני. זו השאלה... לא כתוב פה שהבחירה היא רצון חיצוני, לא. היא רצון פנימי, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שיתגדלו. בסדר, זו שאלה אחרת לגמרי. האם האפשרויות יוצרות את הבחירה, או האם הבחירה היא בחירה בעצם? זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, האם צריך בשביל שיהיה לו בחירה טוב ורע, או שלא צריך טוב ורע, יש לו בחירה גם ככה. מה זה כבר, בוחרים בין מה למה? אמת ושקר, למשל. למשל, שאלת. אמת ושקר. לא צריך להיות טוב ורע. למה, שקר זה לא איזה שקר? לא, למה, מי אמר? זה לא אותו דבר. למה שירת זה שחור ושקר זה צהור? כי אם אני אומר אחד ועוד אחד שווה שלוש, לא עשיתי שום דבר רע. לא, זה לא נכון, נכון ולא נכון. זה מה שאמרתי, אמת ושקר. אני יכול לבחור בין... אני יכול לבחור בין אמת ושקר, אני יכול לבחור בין טוב ורע. תמיד יש לי בחירה. להרים את היד או לא להרים את היד, זה לא טוב ורע. זה לא קשור, יש לי עדיין בחירה. זה לא בחירה... בחירה, הכוונה, זה משהו אחר לגמרי. זה לא בין זה לבין זה. זה נכון שיש בחירה מוסרית, ששם כדי שתהיה בחירה אמיתית, שני הדברים צריכים להיות שקולים. כן. זה עניין אחר, זה בחירה מוסרית. לא מתאים בקשר עם היד. כי כל בחירה זה אומר שאני... מחליט משהו. בדיוק. אבל זה לא הבחירה שאנחנו רוצים, זה לא יקדם אותך לקבל שכר. זה שהחלטת לא להרים את היד. מה זה קשור? זה בדיוק מה שאמרתי הרגע, שזה לא קשור לשכר ועונש. מי, הבחירה עצמה? כן. למה לא? כי השם רוצה שיהיה פה בעל בחירה. שהוא יחליט את כל מעשה? נכון, בדיוק. זה חוק שזה אנדר הדין, לא קשור. מה זה? זה אנדר הדין, זה דין אחר, זה לא קשור. אני אמרתי הרגע. לא, זה קשור לבחירה הזו. נכון, אני אמרתי הרגע. לא, בסדר, דבר על זה עצמו. בדבר הזה מצינו, אז אמרת אותי, אתה הולך את הולכת שלב. אמרתי בהתחלה. אני אומר, אז כביכול מה שאני רוצה להגיד, זה שההבנה בפשטות לכאורה, מסתכלים בפשטות, אז רואים שעצם הבחירה עצמו הוא גם רצון חיצוני. אומר שזה לכאורה אין הכרח. לא הבנתי את המשפט הזה. שהבחירה נוצרת בגלל האפשרויות? לא, שהבחירה עצמה, הבחירה בין הטוב לרע, לא הבחירה של להרים יד, לא, היא משהו חיצוני. למה? הוא לא משהו, כי הוא כך אומר, כי הוא זורק, אין לו מה לעשות, ובתוך מילה למה הוא ברא את זה בשביל שבכולי. והוא באמת כאילו... למה? זה לא הופך את הבחירה לחיצונית, זה הופך את אחד האפשרויות. המציאות שהבחירה היא כן פנימית. כן. רק שהתוצרים שמחמתם נוצרת הבחירה, ההיא שמעניינת אותנו, לא הבחירה שלא מעניינת אותנו, היא חיצונית. וזה פלגין חזק ביותר, כאילו... אני רוצה להתעכב על זה כביכול. עד כמה שיש לך רצון במהות של הבחירה עצמו, כי אתה רוצה שאת העולם שיתקדמו פה, ואתה מבין שזה נוצר על ידי טוב ורע, ורע צריך להיות רע, כי אחרת לא יהיה בחירה, אז יש לך רצון גם ברע. איך אתה עושה את הפלגינן הזה? שאני באמת לא רוצה את הרע, זה חיצוני בשבילי, אבל אני כן רוצה שיהיה רע בשביל שיהיה בחירה. לא, אני רוצה גם אותו. אז עכשיו, רגע, עכשיו יש מילה אחת שחייבים להוציא מכל מה שאמרת. רע.
אמרנו שלא נדבר פה על רע. אנחנו נתקדם, נדלג על זה. לא, זה... לא, לא, אתה מפספס את הנקודה. שמה? כי מבחינת חסידות, הרע זה משהו שלא מכיר בהשם. זה לא צריך להיות... לא מכירים, זה אחוריים וכולי וכל הרעים. לא, לא מכיר כאן הכוונה שלא מגלה את השם. זאת אומרת, עכשיו אני אבחר לקרוא עיתון. כן. אין בו לא גילוי עריות, לא שפירות הדמים ולא עבודה זרה. בסדר, נגיד יש כזה עיתון בעולם, הם אולי מצאו אחד כזה. כן. ולעומת זאת אני יכול לשבת וללמוד. כן? אני יושב ולומד תורה, זה דבר השם. אני יושב וקורא איזשהו ספר או עיתון, אין זה שום קשר לקדוש ברוך הוא. זה לא רע. זה פשוט לא מגלה את השם. לא בטוח, אני לא בטוח בזה. לא, תבין, משהו שתסכים איתי שהוא לא רע, אבל לא מגלה את השם, זה הכל. הוא אומר את כל הדברים הנכונים, כמו בן סירה נגיד, בסדר? זה חוכמה. אבל זה לא קשור להשם, הוא לא אומר שזה קשור להשם. אלא מה? זה אדם חשב, הגיע למסקנות יפות מאוד, נכונות. אנחנו מקבלים חלק מהמסקנות, גיירנו חלק מהמסקנות, אמרנו אותם בעצמנו. אבל זה לא ספר של תורה. אז כאן הדברים, כאן הרע זה לא רע, אלא פשוט בגלל שהוא מסתיר את הקדוש ברוך הוא. כל דבר שמסתיר את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אני גם יכול לשבת בסעודת שבת, ולאכול צ'ונט, וכל הדבר הזה הוא סטרה אחת. אי אפשר להגיד שכולו סטרה אחת, אבל כן. כי למעשה יש מצווה לאכול צ'ונט, זה ההיגזות. אז יש בו טויב, אתה יכול לא לגלות אותו בעצם. אין מצווה לאכול צ'ונט. אם היה מצווה, זאת אומרת, אם... נגיד זה אחרת. אם בן אדם... יש מצווה שיועיל. או, בסדר. אז התענגתי למעשה, מה התכוונתי, מה התכוונתי? לא מתענג אפילו. לא מתענג. לא מתענג, אחר כך אני מרגיש רע. מה? אחר כך אני מרגיש רע, אני לא רוצה. לא הבנתי. אחר כך אני מרגיש רע, אני לא אוהב את הצ'ונט, הוא עושה לי רק רע. אבל עכשיו, ברגע הזה... עכשיו טוב לי, נו. לא, אבל זה לא, הוא עושה לי רק רע. בכל אופן, הנקודה היא שכל דבר שמסתיר, זה חיצוניות הרצון. זה לא צריך להיות רע. כן, אוקיי, בסדר, אוקיי, גם אם אני... בסדר? לא, אבל זה עצמו, עד כמה שזה לא, כאילו... מהבעיה שאנחנו מתפלים לדוגמאות. אוקיי, בוא... אבל אתה מבין את ההבדל. שמע, שיש דבר שהוא לא רע בעצם, אבל הוא לא... הוא לא רע בכלל. הוא לא מגלה. הוא פשוט לא מגלה את השם. לא, למרות שאם אני אעשה, תגיד... אני אגיד את זה בצורה אחרת, בשפה שאולי רע, רק שנייה, רק שזה יהיה יותר ברור. אין כזה מצב ניטרלי. לפי התניא, אין כזה דבר ניטרלי. או שאתה מגלה או שאתה לא מגלה. בדיוק. זה שתי אפשרויות. ברגע שאתה לא מגלה, אתה כבר בשדו פטר כתפוי. ישר נכנסת לקטגוריה הזאת. אנחנו רוצים שוב לדבר, אני אמשיך אחרי זה. זה סיפור שהרב שכטר ברסלב סיפר במשתה של פורים, שישבו, זה שני חסידי ברסלב שישבו במאה שערים, לפני כמובן דן ועידנים, התפלפלו באיזה משהו, והם התחילו להתווכח, ואז הם אמרו, הם יצאו החוצה, אולי יש בזה קצת, לא יודע, אולי יש בזה בחינה, לא יודע, קצת בעייתית מבחינת בלטן נחשו, לא יודע מה. הם יצאו החוצה, ומה שהם יראו, כשהדבר הראשון שהם יראו כשהם יצאו החוצה, זה כאילו התורה שהם צריכים ללמוד. אני לא יודע אם אני אספר את זה נכון, אבל הם יצאו החוצה, הם ראו שני ערבים הולכים מכות. ואז רבי אחד דפק אגרוף לשני, והוא שקיבל אגרוף חזק, אמר לו בערבית, כיפין אתה מושחף מן אללה, איך אתה לא מפחד מהקדוש ברוך הוא? אז אומר ברסלב לאחד לחברו, אתה רואה? צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. אז מהבחינה הזאת, יכול להיות שגם בעיתון, משוקץ אפילו, יהיה דבר השם. זה כלל נוסף, שאומר בעל שם טוב, שאם כבר יש פה מציאות שאתה מרגיש שהיא מסתירה על השם, לא מגלה, לא מסתירה דווקא, אבל לא מגלה. אז העבודה שלך לגלות מה... אתה צריך לגלות פה איך הקדוש ברוך הוא אומר לך משהו. ואם אתה מתחיל לשים לב לזה, אתה תראה את זה יותר? כן, בכל דבר, אין דבר שלא. והכל, הכל, הכל. כן, זה כל הרעיון, שכל מה שמראים לאדם זה הוראה בעבודת השם. מה שהם פשוט חוו, הם חוו את זה בערבית. אבל... אז אפשר לעבוד את השם כאילו רק ממה שאתה רואה כל יום? לא, שהטענה היא שכיוון שאין שום דבר ניטרלי בעולם, זה הבחירה שלך. האם אתה תלך אחרי רצון השם שנמצא בפנים, או האם אתה תסתפק ברצון השם החיצוני. אתה יכול לראות בעצם... אבל אפילו אם אתה לא תגיע לפנימיות, אתה רק תגיד, אני הייתי אמור להבין פה משהו,
כבר העלית את זה לדרגה אחרת לגמרי. כי אתה כבר לא מקבל את זה שיש פה משהו ניטרלי. כי מה כל העניין של הניטרלי? כי כל המחלה של הניטרלי זה שכאילו השם לא נמצא בכל מקום. זו הבעיה הכי חמורה. ברגע שאני חושב שהשם לא נמצא בכל דבר ואין לי מכל דבר מה ללמוד, אז ממילא כאילו השם עזב את הארץ במקומות מסוימים. פה הוא לא נמצא. וזה לא השם. זה משהו אחר. זה אני יכול להגיד את זה אולי על תורה. כן, אני יכול להגיד את התורה, יש מקומות שהיא לא נכנסת. אבל השם נכנס בכל מקום. מה אתה אומר? אני רוצה להגיד מה שהוא אמר ביותר, אבל כן, הוא מתקדם על זה. לא, אבל פה לפורא איך שרואים, לפי מה שאתה אומר, כי בכל... הבחירה היא בתוך הדבר עצמו, זה לא מה שהוא אומר. מה שאתה אמרת, שכביכול, שזה גם עבודה שכשמגיע עיתון תגלה בזה, אם אתה נקלע לאיזה מצב, אז אל תמוד שם כמו איזה נר. תנסה להעיר את הדבר עצמו. אבל פה זה לא המקרה שלנו, פה. נכון. פה הוא מעמיד איזה נכון, סוג נכון. של רוע, כאן הוא לא רק מסתיר, כאן זה פשוט. הוא לא רק שלא רואים בו, כן. הוא יוצר חיץ כביכול. כאן זה פשוט, כן. כאן זה הדרגה לא, פשוטה. אז הנקודה היא שכביכול, מה שכן רציתי קצת להתבונן, שעד כמה שיש לי אינטרס, כמה שהקדוש ברוך הוא יש כביכול נכון. רצון בבחירה עצמה, והבחירה עצמה היא מאלצת בחירה, בין שתי דברים, הבחירה היא לא הבחירה של הלרים יד, אז יש לו אינטרס ברע עצמו, אז למה הוא זורק לו? בהיעלם. בוא נגיד אני הרע. אתה אמרתי ש... בוא נגיד הרע יגיד הקודש בו. אז אמרתי, אין דרך אחרת, זה המשל של לייצר אותו. לא, בוא נשאל שאלה הפוכה. בוא נגיד הרע יגיד הקודש בו, תגיד לי מה אתה זורק לי ככה? אתה יודע... זה לא הרע, ההיעלם, ההיעלם. ההיעלם הזה, יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין, מה אתה זורק לי ככה? אתה יודע טוב מאוד שאני לא רוצה להיות, אתה... כי ככה מייצרים את זה. זה בדיוק מה שניסיתי להסביר. לא, אתה אומר משהו אחר. לא, הסברתי את המשל. לא, מה זה ככה מייצרים? כי זה היחידה שיהיה... ככה אנחנו מתארים את המשל שהרצון הפנימי לא נגלה בדבר. איך אני אדגים לך עכשיו בן אדם ש... הוא לא רוצה משהו, אבל הוא רוצה שהוא... הוא לא רוצה לגלות שם את רצונו, אבל הוא רוצה שהוא יתקיים. אז זה המשל, זה פשוט... זה המשל בשביל זה. לא, בסדר, לא, אני... זה לא אומר שככה זה נוצר. זה אנחנו ככה מסבירים לעצמנו את ה... אני אומר, כביכול פה נראה ש... נראה שכביכול זה בעל כורחו של הקדוש ברוך הוא, המצב הזה של ההלם. למה בעל כורחו? למה הוא עושה את זה? כי הוא... אין לו מה לעשות, הוא צריך בחיר. אז לכן הוא זורק, ברמת עיקרון, כי יכול להיות שרואים פה, אולי צריך לזרוק להם גם לא מאחורה. אז מה, אז מה, אז רגע, אז רגע, אז בוא ניקח את המשל קצת יותר עמוק. הרי הוא בחר לזרוק את זה ככה. לא, זה משום הוא בחר, כי אין לו מה לעשות, בגלל... בסדר, אבל הוא... זה הכרח... לא. הוא קיים בהכרח. לא, זה משל. לא, ברור, אני הרעתי אותך למשל. אז במשל באמת... חושבים שימשיל, כן? אז במשל באמת, הרי ברור שהוא בחר ככה. הוא רוצה ככה. כן, הוא... אז גם בזה נמצא פנימיות רצונו. מבחינה מי, אני מזכה... שמעת מה אמרתי? כן, אבל עדיין... בסדר, מבחינה... רק שהוא לא נגלה, זה הכל. כמעט דבר... לא, אבל עדיין הוא אומר שכביכול זה חיצוניות, זה לא פנימיות. אתה רואה רק את החיצוניות. המשל בשביל לתפוס משהו שרואים רק את החיצוניות, זה זורק מאחורי כתפיו. כן. אבל גם בן אדם שזורק מאחורי כתפיו, הרי ככה הוא בחר, ככה הוא רצה. הוא רצה לזרוק מאחורי כתפיו. אז חפצו כן נמצא שם. הנה חינמי, זה מה שאמרנו ש... לא, זה חפץ חיצוני ולא פנימי. לא, זה חפץ פנימי גם כן. ברע. זה הסיבה, זה לא רע, זה הנעלם. לא הנעלם, המעלים. בוא נקרא לזה מעלים. כן, כן, בסדר, בסדר. יש עיתון ויש רע. בסדר. בוא נגיד מעלים. בדבר המעלים הזה... לכאורה... זה התענוג שלו, זה נקרא שיש דברים שביטולם הוא קיומם. כשאני מבטל את ההלם, קיימתי אותו. נתתי לו עכשיו תוקף. עכשיו הוא שימש את התפקיד שלו, כן. אוקיי, מבין? כן. אז היה לו תפקיד, היה לו רצון פנימי, רק שזה היה נעלם. אני, ברגע